באתר מדרג מדורגים מתקיני אזעקות ומצלמות ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. היי לכולם, שמי קובי ואני מתעסק עם מערכות עסקה ומצלמות אבטחה. היום אני רוצה לדבר על מצלמות ומה ההבדל בין מצלמות אנלוגיות למצלמות דיגיטליות, אוקיי? יש לנו בעצם מצלמות דיגיטליות שבעצם זה מצלמות IP, שזה כבל מחשב, זה מצלמה עם אות דיגיטלית, ויש את המצלמות האנלוגיות, מה שרוב האנשים מכירים וגם עדיין רוב המתקינים לצערי מתקינים אותם, עם כבל שהוא BMC שחור, זה כבל אנלוגי. מה שקורה, המצלמות האנלוגיות, הם הגיעו לקצה של היכולת שלהם בשנים האחרונות. והתמונה האנלוגית הגיעה לרמה שכבר אי אפשר להציג תמונה יותר גבוהה. מצד שני, המצלמות IP, האיכות שלהם היא כבר איכות מדהימה של Full HD ומצלמות גם של 4K. והיום מה שעשו כל המפעלים בעולם של מצלמות האנלוגיות, במקום לסגור מפעלים או פשוט להתקע עם טכנולוגיה שנה, עשו בעצם סוג של קומבינציה לקחת את האות האנלוגי ולהפוך אותו לדיגיטלי. זאת אומרת, המצלמות שאנחנו מתקינים אותן, רוב המצלמות האנלוגיות, אנלוג HD, CVI, TVI, כל מיני סוגים כאלה, זה בעצם מצלמות שעוברות איזה סוג של המרה. זאת אומרת, היום אתם עכשיו בונים בית חדש ועושים את כל הבית חדש, מטבח חדש וסלון חדש, ואז מתקינים לכם בעצם מערכות שנקראות אנלוג HD, ובעצם מעבירים לכם תשתית ישנה של מצלמות שעוברות איזה סוג של המרה לדיגיטלי. אם אנחנו כבר עושים הכל חדש, למה שלא נעשה כבר מצלמות IP עם כבל דיגיטלי ועוד דיגיטלי, שעדיין המצלמות IP תמיד ייתנו לנו תמונה הרבה הרבה יותר טובה, וגם קצב העברת נתונים שנצפה מרחוק יהיה תמיד הרבה יותר טוב. המצלמות IP, נכון, הן טיפה יותר יקרות, אבל האיכות התמונה שלהן והאורך השנים שהן יחזיקו הוא מטורף. זאת אומרת, מצלמה IP שאנחנו נתקין אותה כמו שאנחנו נראה היום, אנחנו נראה את אותו דבר, את אותו איכות תמונה, גם אחרי 5 שנים. המצלמות של האנלוג, אנלוג HD, אלה מצלמות שמתקלקלות לעתים הרבה יותר גבוהות, הכבל לאט לאט מתפורר, והתמונה לאט לאט הולכת ויורדת. אנחנו רואים את זה לפעמים בסרטונים, בטלוויזיה, שהאיכות לא כל כך משהו, ויש ריצודים וגלים. ב-IP אין לנו, זה או שזה עובד או שזה לא עובד. וזה הטיפ שלי אליכם, מצלמות IP, אנחנו ב-2018, מומלץ מאוד, אנחנו מתקינים כאלה מצלמות כבר מעל שנתיים, רק מצלמות IP, וזה עובד נפלא. באתר מדרג מדורגים מתקיני אזעקות ומצלמות ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.